מה הם יכולים לתת לנו, סליחה, על קורה, על השאלה התכליתית הזו? תראה, קודם כל, דברים שנאמרו זה כמובן ניתוק של סודן מהציר האיראני שזה נעשה כבר בעבר, וכמובן הניתוק של הנתיב הספקת האמל"ח דרך סודן לאחר מכן לעזה. זה כבר תהליכים שנעשו. יש מהלכים פרקטיים, הייתי אומר, לא ברמה אסטרטגית שישראל תשיג, כמו נתיב קצר יותר נתיב טיסה קצר יותר לדרום אמריקה, יקצר ב3-4 שעות. זה נקודה שאפשר אפשר לעבור, לחתוך את אפריקה במקום לעקוף את אפריקה, שזה זה זה בערך הערכות, זה הערכות שנשמעות על ידי מומחים בתחום. אני לא מומחה תעופתי, אבל אני מצטט פה מומחים בתחום. וכמובן, כפי שנאמר, אינטרס ישראלי של החזרת פליטים סודנים שיושבים כאן. אבל נקודה אולי שאני רוצה לחדש כאן, למעשה התזמון הזה של הביקור הזה, או קביעת הטיימינג הזה, זמן הביקור והאפשרת היחסים, מעבר להיבט הפנים ישראלי, הוא גם מתחבר לתוכנית תוכנית המאה שפורסמה לא מזמן על ידי הנשיא טראמפ. זאת אומרת שבאמצעות המהלך הזה נתניהו משדר שלא רק שהתוכנית הזאת שפורסמה היא פוגעת ביכולת של ישראל לקדם יחסים ולשפר יחסים מדינות ערביות מוסלמיות עוינות, אלא שזה אפילו מסייע לשיפור היחסים, ובעצם הוא מוסיף לעגלה הזו של גורמים תומכים להחלת הריבונות כמו שהתוכנית מבקשת ושליטה על עמק הירדן וכן הלאה, את המהלך הזה מול סודן. כפי שאני יכול להריח, עד כמה שאני יכול להריח את מה שקורה, אני חושב שזה לא יסתיים רק עם סודן, ויש מדינות נוספות באותו אזור שנתניהו ככל הנראה הכין את הקרקע, ויכול להיות שאנחנו עד המועד הבחירות עוד כמה שבועות אנחנו נצפה בעוד ביקור ובעוד בשיפור של יחסים עם עוד מדינה מוסלמית מהאזור. טוב, יפה, מעניין, כיוון חיובי. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה לכם. כל טוב. עכשיו אנחנו עם עורך דין יונתן יעקובוביץ', שלום וברכה. שלום, בוקר טוב. מה שלומך? טוב, מבסוטים. אופטימיים, לא יודע, מבסוטים, אופטימיים. בהחלט, גם בגלל כל מה שנאמר לפניי, מדובר בצעד מבורך בפני עצמו, וגם המהלך הזה יש בו גם פוטנציאל, וגם כבר עכשיו הוא מביא לשינוי במצב המשפטי בנוגע לחלק לא מבוטל מהמסתננים הסודנים. כן, רק לא הצעתי אותך, אתה מנהל המרכז למדיניות הגירה הישראלית. כמה יש כאן מסודן? כן, המספרים הרשמיים הם כ-7,000, זה לא כולל ילדים, עוד כאלה שלא רשומים, אז הערכות שלנו הם יותר לכיוון ה-10,000, זו הקבוצה השנייה הכי גדולה. היא בעבר הייתה יותר גדולה, אבל חלק לא מבוטל ממנה עזבה את ישראל כבר. רובם חזרה לסודן, צריך לומר. ולכן חשוב להבין לגבי הסודנים ש... ישראל הייתה עד עכשיו בעיה ייחודית, כאשר בכל העולם מחזירים לסודן כדבר די שגרתי, וישראל לא יכלה לעשות זאת כי לא היו לה קשרים עם סודן. אז קודם כל מייצר קושי טכני, שאין לך איך להרחיק בטיסה ישירה לסודן, ומעבר לכך גם מהותית, סודן ראתה בישראל מדינת אויב. היו תקופות שאני יודע שזה נכון שהדרכון הסודני היה כתוב ממש תקף לכל העולם למעט ישראל, אפילו עונש מאסר של 10 שנים על כל מי שיבקר בישראל, ולכן הטענה הייתה לכאורה שגם אם הם מאגרי עבודה לכולי אלמה ורובם אכן כאלה, למעט יוצאי חבלי דרפו ואזורים נוספים, אז מרגע שהם דרכו על אדמת ארץ הקודש הם הופכים אוטומטית לפליטים, כי עכשיו הם יאנשו אם הם יחזרו. במציאות אנחנו יודעים שזה לא באמת היה המצב, ובאמת סודן לא באמת היה אכפת, כי עובדה שחזרו מספרים מאוד מאוד גדולים, דרך כל מיני, נקרא זה לא קומבינות, אבל הסדרים שאפשרו להם לחזור בלי שבאמת זה יהיה מאוד גלוי שהם חזרו מישראל, אבל בכל זאת מדובר במעל ל-6,000 איש שחזרה לסודן. מה שעכשיו קורה,
זה שבעצם אנחנו, המצב הזה כבר היום נותן גושפנק על המצב הקיים, אבל גם מהותית ומשפטית, כבר אי אפשר לטעון ש, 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 שמי שאין לו איזשהו עילת רדיפה פרטנית, נשקפת לו סכנה, ולהשקפתי, המדינה כבר היום יכולה לבוא ולומר שאין, שאין הצדקה להמשך הישארותם בישראל, ולהפעיל כלים כדי לגרום לכך שהם יצאו. כמובן ש... זה קורה בפועל, לדעתך? שוב, אנחנו רק יודעים על זה, זה רק קרה אתמול, ולצערי המדינה לא תמיד מנצלת את כל הכלים שיש לה. אבל מה שחשוב לומר הוא שגם אם לא נראה שגרירות סודנית בישראל בזמן הקרוב, וגם אם עדיין יהיה איזשהו קושי בהחזרה ישירה, עדיין מרגע שלא נשקפת סכנה אפשר להפעיל כלים כמו בעיקר הפעלת משמורת, שזה מעין כליה מנהלית, כדי לגרום לאנשים ש, שאין להם איזושהי עילה פרטנית לצאת מישראל, להשקפתי מבחירה חוקית, אפשר לעשות את זה כבר היום. לכאורה, ככל שלפי המידע שאנחנו רואים, ואני מקווה מאוד שהמדינה לא תתמהמה יותר מדי ו, ותתחיל לנקוט בצעדים פרקטיים בשטח. מעניינים אותם ארגונים שלוחמים שנים רבות להשאיר כאן את המאגרים, כי זה מאוד הומני. אני לא יודע, אני שואל. ועכשיו זה הומני, הם יכולים לחזור הביתה לארצם, למולדתם, לתרבותם, לשפתם, לבני משפחתם כמובן. כן, אני חושב ש... הם תומכים במהלך הזה. אין ספק שהם לא יתמכו. אני חושב שהשאלה הזאת הייתה נכונה עד לפני יולי השנה, וכשרואים את הקמפיין המסיבי הזה להשארת שוהים בלתי חוקיים ממדינות כמו הפיליפינים, ברור שאנחנו לא נראה תמיכה וגם נראה התנגדות מסיבית להחזרה לסודן. כמו שראינו שהמדינה ניסתה להחזיר לקונגו, למרות שכל מדינות המערב כבר מ-2006 משיבות לקונגו, אז אלו טענות שיש שם אבולה ויש שם איזה סכסוך באזור מסוים, למרות שקונגו זו מדינת ענק, פי עשרות, כמה עשרות מישראל, וברוב המקום לא נשקפת סכנה, ואנחנו בוודאי נראה גם טענות כאלה על סודן, כי נכון, יש אזורים מסוימים בפריפריה שיש שם מדי פעם התפרצויות אלימות, ועדיין אנחנו נראה את כל הטענות האלה, אנחנו מכירים אותן, לצערי הן תופסות יותר מדי מקום גם בשיח התקשורתי ובעיקר המשפטי, והן משיגים, תוקעים הרבה מקלות בגלגלים, אבל אין שום ספק, שאם המדינה תנסה להחזיר, אנחנו נראה פה מאבק מאוד משמעותי מצד אותם ארגונים, כי כאמור הם התנגדו להחזרה של, גם של מאגרי עבודה, זה ממש לא משנה מבחינתם. מנהל המרכז מדיניות הגירה הישראלית, עורך הדין יונתן יעקובוביץ', תודה על הדברים. תודה רבה, יום טוב. ממקום.